המרכזי, המנוח, זכרו לברכה, חסד צדיק לברכה. אני חושב שרוב הציבור, רובו ככולו, לא מכירים את מה שהפסדנו היום, את מה שהולך איתנו היום, המנוח, גדול בתורה, גדול ביראה, גדול בעבודת השם. זיכוי הרבים היה אצלו טיבי, נעשה טיבי. כל החיים שלו, שהיה עוד צעיר לימים, לא היום, מה נסע? איפה הלך? ימים ולילות לבסיס כל תלמוד תורה, פה איזה מקום תורה, במקום זה אולי להביא את התלמידים למקומות אחרים לגדול בתורה. הייתה העבודה אצלו מי שראה אותו. לשם שמיים, הלשמה בעבודת השם, הלשמה בביקור הרבים, היה איסוף בנפש. יש גמרא, מורה ורבותיי, זמן קצר דיברו, אבל מה שאנו יכולים לדבר על פי ארון לא יספיק, כי פי ארון היה משיבות המעלה, פי ארון היה מדור אחר, לא דור שלנו. מי שהכיר את עבודת הרבים שלו יתבע. אני אומר, כשראיתי, תהיה כותבים בתואר שלו, הרב הראשי ממרוקו, אני לא יודע אם הוא המנוח, לוח לא בזה, אומנם זה היה, וזה אמת, אבל לעולם שכולו טוב, הוא לא ייכנס, הוא לא ירצה להיכנס בתואר הזה של הרב הראשי למרוקו. הוא ייכנס בתואר של מקים עולה של תורה, זיכוי הרבים, עבודת השם. יש גמרא במועד קטן, כי נח נפשי דרבי זירא, סחט עליו עבור סבליה. ארץ שינה, הרד וילדה, ארץ צבי גדלה שער שוהה. אוי לה רקם, כי איבדה שעה שואר. כפי מה שאני מכיר, ויקנתי חלם אימי, יודע עד כמה היו גדולי תורה, ההורים, הרבנים הדבולים, מאיפה צמח המנוח על פי ארוזכי סדי וגדול לברכה. ארץ שינה גידלה, הרתה וילדה, דור אחר דור, מאז שגלו מספריו, עד הדור האחרון, רבנים גדולי תורה ויראה. יש לי מכתבים, קובץ, לא אחד ולא שניים, של מכתבים שאבותיי הקדושים ביחד עם אבותיו הקדושים של המנוח. איזה ענבה, איזה יראה, איך מתייחסים אחד לשני. לא מדבר על הדור האחרון, אלא מדבר על הדורות של 300 שנה. מכתבים של 300 שנה. איפה רבי אהרון הגדול, איפה אבנו, איפה רבי גיליה הראשון, איפה רבי גיליה השני. גדולי תורה ויראה. ארץ שינה הרתה וילדה. לא סתם יצא האור הגדול בעולם בבין הזה מהמשפחה של גדולי תורה ויראה לדורותיהם. ארץ צבי גידלה שעה שואה. רואים פה היום הרבה בני תורה, הרבה יראים, שההורים אולי, אם לא היה רבי אהרון מי יודע, אם ההורים בכלל היו מסורתיים שהם ימצאו דרך איך לגדל בניהם לתורה ויראה. זה עבודת המסירות של רבי אהרון, זה חסד ובגדות לברכה, שנים על שנים, והכל בחן, הכל ביראה, הכל בחוכמה,
חכימה ליהודאי, הוא היה יודע איך ללכת בין הטיפים בזמן שפייס כאילו לחזור, בזמן שהיה קשה מאוד, כולם נתנו אחרי ההבל והיהבלו, גדולים, קטנים, כולם היו ממש רחוקים מהשקפת התורה והיראה. גדל, כזו ברוך הוא עצה, שנפש יקרה כזו, גדלה במקום קדוש, אצל זכר צדיק וקדוש, הרב חייקין, זכר צדיק וקדוש לברכה, תלמידו של חפץ חיים. שם הוא קיבל את ההשראה ממה שכבר יש לו ביסוד מהמשפחה הקדושה, וככה יצא האדם הגדול בענקים הזה שהקדוש ברוך הוא שלח אותו בעיתו ובזמנו, בזמן הנכון לא להוא, הייתה תורה משתכחת מישראל. הקדוש ברוך הוא ראה צדיקים מועטים בכל דור ודור, מועטים הם ושתלם בכל דור ודור. אלפיארון היה מהצדיקים הללו שהקדוש ברוך הוא שתל בזמן ההוא. אני זוכר שבתים בגצר נקשור ממיני, רבותיי, יושבים בגצר להגים ישיבה. נבדתי בקזבלנקה, שם אמרו לי, כבר סיפרו לי על גדולתו של רבי אהרון, ומכיוון שכבר אנו מכירים המשפחות עוד לפני כן, כמו שאמרתי, ירדתי חלל אמי עם משפחת מוסונגו, זכר כולם לקדושה, לקדושים, לירסון. אבל העניין הוא ככה, פתאום באיזה חן הוא קיבל אותי, באיזה, אבל אני מוכן לחזור שנקים ישיבה פה, וככה אתה בימים אלה, כמו שהזכירו מקודם, הבית שלו לא היה בית, היה ממש כמו בית של כולם, כי המטרה שלו היה העניין של להביא קדושה וטהרה לעם ישראל בזמן שלא היה, בזמן שכולם נתנו הפך, הוא היה צריך להיות לפך הזרם, והקדוש ברוך הוא הביא את האדם המתאים עם חן עם העולם, אבל הנה הבית שלי, יש לי העלייה, אתה תהיה בעלייה הזאת כל זמן עד שתמצא מקום, וככה הקמנו את נווה שלום. כמה היו מאבקים עם הג'ונט, כמה מאבקים עם השקפת עולם אחרת, בכלל לא היה מוצא, חלכן הזכירו איזושהי ישיבה מקודם, אבל זה לא היה איזושהי ישיבה לפניכן, זה היה חלכן. הישיבה שהקמנו זה היה נווה שלום, שממנה יצאו גדולי תורה ויראה, גם הרב אמר יצא משתם וכו'. והיסוד, אבן היסוד היה המנוח רבי אהרון, רודק סק. חתימה ליהודה, איך הלך בין הטיפים עם אנשי הג'ון, עם האנשים שבאמת היה השקפת עולם אחרת בחינוך וכדומה, ובכל זאת הצליח. כמה פעמים לבוא לבית עבור בארון, כשעזבתי את הבית, הלכתי למקום, אבל להתייעץ וכדומה, בארון הוא נסיעה, בנסיעה, או בכפר פלוני, או בעיירה פלונית, לא ידע מנוח לעצמו, אלא יום, שבוע, חודש, שנה, אחרי שנה, הקים עולה של תורה, שאחריכם יסעו מזה אולי למעלה 30-40 אלף, בני תורה שהיום נמצאים בארץ והם חייבים מאוד מאוד לתורתם ועבודת השם שלהם וצאצאיהם. למי? למנוח שאנו כעת עוסקים בהסבלו. הפרשה, אני אומר, לא, יש הרבה מה לומר עליו, אבל סיפרו שרבי ברוך תולדו זכר צדיק לברכה, היה מכיר אותו בוודאי, אבל אני אגיד לכם, רבי ברוך, זכר צדיק לברכה, היה עוזב את מקדס והיה 5 שעות נסיעה, והיה בא למשרד של המנוח, יושב מאחור, המנוח מקבל אנשים, מקבל רבנים, עבודה גדולה, של בוני תורה, של תלמודי תורות, ישיבות, יושב וקורא תהילים. לא פעם אחת אמר לי רבי ברוך, זכר צדיק לברכה, אני
מתקנאים ליהודי הזה. אני מתקנא בהרמצת תורה שלו, באיזה זכות עבודת עצמו להיות מרפיס תורה, מאיר תורה בזמן שהרבה אנשים עזבו את דרך התורה. והוא הצליח להגיד סביבו חברה, קהילה, קדושה. אני אומר לכם, מה שידברו זה לא מספיק ממה שהיה המנוע הצדיק עוד בארון. הפרשה של השבוע כתוב בעשית הישר, הטוב והישר לעיני השם אלוקיך. ראשי מילים מהספרי, הטוב זה בעיני שמיים, הישר זה בעיני אדם. יכולים להגיד זה מתאים למנוע היה טוב בעיני השם והיה ישר בעיני אדם. לא חיפש לא כסף, לא חיפש לא משרה, לא כבוד. אני אומר לכם מה שאמרתי מקודם, בעולם האמת הוא לא ייכנס עם העניין של הרב הראשי לישראל, הוא ייכנס בעניין של מקים עולת תורה, הרביס תורה מתורות דורות ישרים שאנו היום רואים אותם בארץ ישראל. הזמן הוא קצר, שיהיה מליץ יוצר על המשפחה היקרה, יהיה מליץ יוצר על הבדלים חוצי ישראל כולם, זה רק ברוך השם, פורה גאת שמיים, כולה ויתרה, יהיה מליץ יוצר על כולם שבאו לתת לו את הכבוד האחרון ועל כלל ישראל, יהיה מליץ יוצר על כולם. אמן.